ממשיכים לדון בתרבות הצריכה, אז באמת התחלנו ככה לפני הפרסומות. נמרוד, אתה נתת פה את כל המשנה שלך, בעצם למה לקנות כנגד באמת כל ההתמסחרות והתרבות המערבית, ואז הצלם שלנו בפרסומות אמר לך בדיוק את ההפוך, ולמה הוא יקנה בקניון באילת, נכון. ולמה זה זול. ובסופו של דבר, אתה יודע, רוב הציבור חושב, כמו שהצלם אמר, נכון. לא כמוך. נכון, אבל אפשר לתת נתון. בכל סקר שעושים מסתבר שחברות מערביות, ואנחנו חברה מערבית, זורקות לפח בין 40% ל-50% מהמזון נכון. שהם קונים. עכשיו, איך הדבר הזה נולד? הדבר הזה נולד מזה שרשתות המזון, כדי לפתות אותנו הלקוחות, כבר בשדה אומרות לחקלאי את המלפפונים שנראים ככה, אל תביא לנו. אז כבר שם מתחילים להיזרק, ואז אתה מגיע לאיזה מיצוע אסתטי של הירקות שהולכים לסופר. ועכשיו זה בא לסופר, כולנו קונים, כי מפתים אותנו בכל מיני, אנחנו קונים הרבה מאוד, יותר ממה שאנחנו צריכים, ואז המקרר הופך למה שנהוג לומר בקרב הסביבתיים, המקרר הוא תחנת מעבר, בין הסופר לפח. עכשיו, זה הרציונל שבתוכו אנחנו חיים. עכשיו, כשבא מישהו ואומר, הלו, רק שנייה, בואו שנייה נעצור שנייה את המרוץ, לרגע אחד, ונשאל את עצמנו, למה אנחנו עובדים כל כך קשה כדי לקנות דברים שאנחנו לא באמת צריכים, כדי שאחר כך לזרוק אותם? אז אולי הכל צריך לעשות איזו מחשבה אחת לפני זה. אני חושב שזה מה שניסיתי לומר. אז אולי באמת החיבור... כדי לא לצאת איזה קאטו זקן שרק אומר אוי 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 וזה, אני חי כאן, אני נוסע במכונית, אני פשוט חושב שהכיוונים האלה שאליהם הלכנו, הם לוקחים אותנו למקומות שאנחנו פשוט הפסקנו לחשוב, ולכן אני חושב... אני מאוד מסכימה איתך שתרבות הצריכה הולכת למקומות מוגזמים, ואנחנו קונים דברים שאנחנו לא צריכים, ואנחנו קונים הרבה פעמים כי מבטיחים לנו הבטחות שנראה יותר טוב ונשמע יותר טוב, ואם למישהו כואב הלב אז הוא הולך, נמצא בקניון, זה נותן הרבה תשובות כאילו. כל פעם רואים את זה גם בסדרות נוער וכאלה. טוב שהוספת מילה כאילו. כי זה כאילו, ברור שזה כאילו. אבל הכל נכון, מצד שני, אני גם רוצה לתת את האמצע, כי רובנו בסך הכל אנשים קונים, בוודאי קהל של נשים קונות, צרכניות, שמשלמות היטב, ואני רוצה להגיד את האמצע, בסופו של דבר, אותה אמירה שהצלם זרק לעברך, מבחינתי זה גם יכולה להיות אמירה, רגע, אנחנו גם, בסופו של דבר, כוח הקנייה בידינו, ואנחנו לא יכולים להתעלם מזה שאנחנו בעולם שאנחנו קונים ואנחנו צורכים. אז כן, אני חושבת שלפחות הקנייה צריכה להיות יותר קנייה חכמה, לא להיות פריירים. והנה, כמו שהוא אמר, אני מחכה לנסוע לאילת כדי לקנות בקניון, כי זה פטור ממה. הוא צרכן חכם. כי הוא אומר, אני אלך לקנה במקומות שזול לי. אפשר לאתגר את החוכמה של הקנייה הזאת? כן. לאתגר את ההיגיון הזה? תראו, באחת התוכניות דנו בסוגיה שקשורה בחברתיות, נכון? במשמר חברתי, בלדאוג לחלשים, בלדאוג לפריפריה. זה הכוחות הנעלמים שאני מדבר עליהם. כאשר אנחנו קונים ברשתות, כאשר אנחנו קונים בקניונים, זה כוחות נעלמים. זה חברות כל כך עצומות שאנחנו אפילו לא רואים את הפסגה שלהן. אבל בן אדם חושב על הכיס שלו. אבל זאת הטעות שלו, כי כל פעם שהוא קונה בקניון, הוא מחליש את מקומו ואת מעמדו הכלכלי. זה המהלך האמיתי שיש פה. כי כאשר הוא קונה ברשתות האלה, הוא נותן כוח לרשתות האלה, שאחר כך מעסיקות עובדים בלי קביעות, שזה בדרך כלל הוא. שזה בדרך כלל הוא. מהצד השני, זאת אומרת, המעגל הזה, רגע, אני רק אשלים את הרעיון, אני יודע שהוא קצת מורכב. את המעגל הזה אפשר קצת לשבור על ידי מודעות חברתית. אנחנו בפריפריה, למה אנחנו צריכים להמשיך לשרת את הרשתות האלה? יש לידינו את הבחור שיש לו חנות ספרים פרטית, פרגן לו, תקנה שם. יש טעו שהירקן... אבל מה הבעיה? א', אין הרבה אופציות. אין הרבה חנויות קטנות, וב' בסופו של דבר אתה מסתכל על המחיר כצרכן, אתה מסתכל איפה שנותנים לי את הטוב ביותר בהתאם למחיר. אני אענה לך, גם על המותג, אבל אנשים היום צורכים בעיניי הרבה יותר חכם. אני אענה לך מה שאמרה הכהנת הגדולה, שהובילה מהפכה תזונתית באמריקה, כנגד משקאות ממותקים, אבל דברים אחרים, מריו נסל, היא אמרה, את המחיר האמיתי של האוכל שאנחנו קונים בסופר, לא משלמים בקופה. לא משלמים בקופה. אני רוצה להגיד לך שאני הייתי עושה כל מהלך, כל מאמץ ביכולות שלי להתערב, כי יש גם דברים שאני לא יודע להתערב,
לראות בקניונים תושבי העיר אילת, שיש להם שם מותגים שלהם, שרצים וקונים מהם. אני הייתי מאוד מאוד מפרגן להם בעניין הזה, כמו שהייתי מאוד מפרגן אם ונוכל להקים מרכזים שכונתיים פעילים, ויש כאלה, הם לא נעלמו לגמרי. אני חושב שיש, לפחות בעירי אני יודע שיש מרכזים קטנים. אבל אני שואל אותך שאלה שהיא באמת מעניינת, אבל זה לצורך הפולמוס. כן. איפה החוויה הרגשית שיש לאדם מעצם הקנייה? אתה יודע, יש לי כל שבוע, לפחות על 4 פודיומים, כי יש כנסים, אז מזמינים אותי לברך, ואני תמיד מסיים את הכנסים, ואני מזמין אתכם ללכת לקנות, כי אנחנו מתפרנסים מכם, ואתה רואה את ההתלהבות ואת ההתרגשות. יש איזה ערך בעיניך, או שהכל שכלתני? אני גם רוצה לענות על זה. אצלי לא, אבל אני רק רוצה להגיד לך. אין איזה ערך? של הקנייה? לא. לא, של החלק הרגשי, בן אדם מחכה. אתה יודע שאנשים טסים לחול, אומר לך הצלם, עם מחשב יכולתי להגיע. אני יודע, אני רק אומר לך. יש כאן איזה מין משהו שהוא, אני חושב, לא, תקשיב, אין בעיה, כמדען חברתי אני מקווה שיש חוויה רגשית. אני רוצה רק להגיד לך משהו, כראש עיר, יותר ויותר ערים באמריקה, עושות עכשיו מה שנקרא מהלך של דחייה אורבנית, ואתה יודע מה המהלך הזה? זה דברים שמתחילים לקרות בתל אביב בצורה מקסימה, שאנשים קונים במכולת השכונתית. מצוין, אני בעד דרך אגב, אני מאוד בעד. המכונית והקניון הוציאו את נשמתה של העיר המודרנית, זה לא אני אמרתי. אבל אולי זה, רגע, אני רוצה להגיד את זה בהערה קטנה לקטוע אותך. זה נוח לעשות באמריקה, זה נוח לעשות קצת בתל אביב, בערים קטנטנות, אילת זאת עיר נופש, אז אתה בכלל, זה סוגיה בפני עצמה, כי יש תיירים ורוצים את הרשתות וזה. אבל כשאתה מסתכל על ערי פריפריה קטנטנות, כן. שאין המון תושבים, פה שאנחנו נמצאים, במקומות שאני גרה, אתה יודע, מכתיבים לך איזה רשתות סופר יהיו, איזה רשתות פארמים יהיו. אבל תמיד יהיה לך גם את המקומי. אני מדבר. כמעט ואין, תמיד יהיה לך את הירקן, יהיה לך את הסופר. אין את המקומי. אני גרה, העיר הקרובה אליי, נתיבות, תשוק ביטלו. אני בנהריה רואה את זה. אני רוצה להגיד לך אבל אני רוצה להגיד לך חוויית הרגשית משהו. אני חיפשתי ירקן, לא מצאתי ירקן אחד. אנחנו עכשיו מתכננים את כניסה לכל המער, לכל המרכז העירוני, מה שנקרא שדרות התמרים, כי הולכת לעבוד שם רוויזיה תכנונית מטורפת, והמגמה שלנו בפירוש לראות שם את התושבים האילתים כבעלי העסקים, ואני לחלוטין אני מסכים. עסקים קטנים, שתושבים שגרים במקום. אמרתי, יש עוד פעם, גם פה היכולת להתערב, וגם לראש עיר יהיה, הכוכב הגדול שיהיה, היא מוגבלת. כי יש כאן את חופש הצרכנות, ויש חופש העיסוק, ואת חופש התחרות, ועוד כל מיני כאלה. אבל אני מאוד מאוד בעד לראות איך כל המערך שלנו מתוחזק על ידי תושבים אילתים במקצועות או בתחומים שהם שלהם. אנחנו מאוד בעד, והלוואי ונצליח. יש התפתחות, בקשר למה ששאלת קודם על החוויה הרגשית, יש התפתחות מאוד גדולה גם בעולם וגם בארץ אני ממש רואה, כי אני עוקבת אחרי זה, גם בפריפריות של רכישה מיד שנייה. יש שווקים של יד שנייה, ויש שווקים של חקלאים. אני אישית, אני הולכת, אני רואה, יש לי גם לקוחות וגם אנשים שאני מכירה, שמוציאים את מרכולתם בימי שישי ועושים שווקים. וככל שראשי רשויות יעודדו את זה יותר בפריפריה. אני התחלתי עכשיו מהלך של להקים שוק עיקרים במכללה שלנו. אז אני אומרת לך, יש בגליל המערבי אני רואה, ובמרכז אני רואה, ובדרום אני רואה. אז אני, אמירה, ואני ונמרוד, אני רוצה להזמין אתכם. בואו נרים את הכפפה. בפעם הבאה שאתם מגיעים לאילת, ביום שישי, אנחנו כבר חודש וחצי, יש לנו מה שנקרא שוק התמרים. בשדרות התמרים, כ-40-50 דוכנים שנפתחים בשעה 9 בבוקר ונסגרים בשעה 2, עם הופעות לאורך... של התושבים מקומיים. אנחנו לא יכולים לבוא אליך. אנחנו דואגים לפריפריה שלנו. כשאתה נופש פעם, אבל הם צריכים גם שדה תעופה כדי לבוא. וגם שיוזילו את המחירים של בית המלון. למה אני הכי אוהב את הדרך לערבה. מדהימה, אין ספק. אבל הנה, תכף יש לכם שדה תעופה חדש. נכון. בתמנה. נכון. אתה יכול לתת כמה מילים על זה? כן, מדובר... כמה זמן לקח לכם להוביל את המהלך? מדובר בשדה שיש לו חשיבות אסטרטגית. דרך אגב, אנחנו תמכנו במהלך, מי שהוביל את המהלך זה ממשלת ישראל. בעצם מדובר בשדה בינלאומי שאמור לשמש חלופה לבן גוריון, שידע להנחית כל מטוס מכל יעד בעולם. וזה במקום השדה תעופה קיים בתוך אילת? בוודאי. ואתה יכול להסביר בעצם לצופים בעצם מהי החשיבות של שדה תעופה בתמנה על פני בתוך העיר?
לא ניתן לבנות שדה בינלאומי בטבורה של העיר ולרצות לפתח את העיר. כי תוכנית האסטרטגית שלנו מדברת על עיר של בסביבות 120,000 תושבים. האמירה הליבתית, חלק מליבת הבנייה תהיה בשטח המתפנה, וכל מה שנמצא צפונה לא צריך לזכור, הכונוס האווירי לא מאפשר בנייה בסביבת שדה תעופה פעיל כזה, ולכן ההחלטה להעתיק אותו, מדובר 16 קילומטר, בואו שנבין. כמה דקות זה מאילת נסיעה? בנסיעה נקייה, בלי חסמים, 12 דקות. כך זה לא, אנחנו מדברים פה על משהו מאוד מאוד קרוב. אני אגיד לך יותר מזה, בעוד 15 שנים, הקצה הצפוני של העיר זה שדה התעופה, מבחינת ההתפתחות שלה, לשם אנחנו מכוונים. אבל מדובר בשדה שגם סביבו יהיה מרחב לוגיסטי מאוד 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 משמעותי, יפנה לנו את השטח לטובת פרויקטים אחרים. כבר יש מחשבות מה... יש תוכניות. יש תוכניות? מה הולך להיות במקום השדה? אני יכול להגיד לך שהחלק הדרומי של השדה, איפה שהטרמינל דרומה, זה עובר להיות מרחב של נופש ופנאי ופעילות, עם לגונות שתיכנסנה פנימה, יותר המראה הירוק, שיהיה קרוב יותר לים, וכל מה שנמצא צפונה זה יהיה אזור של מלונות, מגורים, אזור תעשייה חכם שימשיך משיפולי הביג, ויש שם טרמינל ששם היו שטלים שיובילו את האנשים לשדה החדש ולתוך העיר. ומתי זה? השדה החדש, על פי מה שאומר מנכ"ל רשות שדות התעופה, בסוף 2017, תחילת 2018, נכנס לפעילות מבצעית, זה אוטוטו. סוף 2017? כן. אוטוטו, לקראת סוף השנה. ממש. אני מארגנת לכם, וגם שוברי קנייה, כדי שתוכל לקנות בכל הרשתות. אני מוכן לסידור הזה, אם אתה מסדר אירוח אצל תושבים. בשמחה. ושוברים לירקנים מקומיים. בשמחה, יש לנו בחור שיש לו יקב מקומי, והוא מארגן גם ארוחות ערב, ויכול להיות מדהים. אני חייבת לשאול אתכם, אנחנו כל פעם מדברים פה באמת על תרבות הצריכה, ועל מלונות, ועל נופשים, ועל טיולים, ועל טיסות, לצד זה שיוקר המחיה זה משהו שכבר שנים אנחנו מדברים עליו, והוא רק הולך ומחריף במקום להצטמצם. ואיך זה הולך יחד? איך יש עלימה אחת בנושא הזה שישראלים מתלוננים ובצדק על יוקר המחיה, ולצד זה שהם נהנתנים? איך זה עובד יחד? לא אמורה להיות קורלציה בין הדברים, אלא להפך. אמורה להיות פה צרכנות חכמה. לא רק צרכנות חכמה, גם הייתי מצפה למחאה, לשינוי. נכון. אני חושב שמה שיש פה זה יש ציבורים הולכים וגדלים שלא משתתפים במשחק הזה. מה, שלא נהנתנים? הם לא נהנתנים כי אין להם כסף להיות נהנתנים. הם בכלל לא בתוך הסיפור. גם הרבה אנשים שאין להם כסף עדיין נופשים. אני לא חושב. ישראלים זה לא עם שכשאין הם נשארים. נכנסים לאוברדרפט. תראי, היה את דוח העוני. הפערים הם די ברורים בין העשירים נכון, לעניים. ואני חושב, זו הנקודה הראשונה, השנייה שרציתי להגיע אליה. בתוך הציבור הזה של נגיד מעמד בינוני והלאה, אנשים ממשכנים את עצמם. זאת אומרת, מצב הקרדיט בישראל הוא מצב לא בריא, שיש יותר מדי חובות לבנקים, ואפרופו תרבות צריכה, זאת אומרת, אתה כל הזמן ממנף ומגלגל את הדבר הזה, אבל כן, אנחנו ממשכנים את עצמנו, ואני חושב שזה קשור, הסיפור הזה של למה אנחנו עושים את זה למרות שהמצב הוא יקר, אני חושב שזה קשור להיותנו אי. תחושת המחנק והמצור. זאת אומרת, זה נורא דרך לברוח. זה פיצוי. כן, כן, לגמרי, לגמרי. אז לקנות בכלל, אפרופו אנחנו מדברים על חוויות. לא רציתי ללכת לשם, לא רציתי ללכת לשם. אבל כאשר... מעניין אם במלחמה קונים יותר. או אחרי מלחמה. צריך לבדוק את זה. הנה עוד מחקר. לא, אולי אנשים מפצים את עצמם. יש לי מספיק. זה כאילו בייבי בום של הקניות. יכול להיות, לא חשבתי על זה, לא חשבתי. אתה רואה? אבל כן, זה של הנסיעות לחו"ל, לא משנה כמה יקר וזה, זה אני בטוח, התחושה הזאת של לצאת מפה. אבל רואים קצת שינוי באמת במחירים, אפרופו באמת אני חושב שאחד הדברים שהמחאה החברתית עשתה, למרות שאנחנו ממהרים להספיד אותה, של 2011, היא גרמה לחלק מהציבור להיות יותר ביקורתי, וברגע שהציבור יותר ביקורתי, אז יש, הכלכלה חייבת להתאים את עצמה לדבר הזה. גם החברות נרתעות. אבל היא עדיין לא פירקה את המונופולים, שזה הבעיה העיקרית שלנו בארץ. אבל טוב, אנחנו זה ממקומות אחרים שאני רואה בחו"ל, ושיחות שאני מנהלת עם אנשים. שמה?
תראי, ברגע שיש לך נגיד מקום כמו חברת חשמל, גוף כמו חברת חשמל, שהוא הספק היחידי של חשמל במדינת ישראל. אבל יש את זה המון דיונים, נכון, למה לא להפריט? לא, אבל אין גבול לדיונים, אבל בשורה התחתונה הצרכן הישראלי משלם לא יודעת פי כמה מאשר במקומות אחרים בעולם. דווקא יש כתבות שמראים, אני לא יודעת מה האמת. יש כתבות שמראים, אני בשיחות עם אנשים, שיפריטו את חברת החשמל, זה יעלה לנו יותר. תלוי איזה יחצן שמעת פה. אני מדברת עם אנשים, אני רואה מה אני משלמת בפועל, ומה קורה במקום שבו יש תחרות, ואני, וואו, אני נשארת עמומה. לא, אבל אני חושב שהשאלות האלה קשורות באמת לדמותה של הצרכנית הישראלית. תאגידי המים זה סיפור בפני עצמו. האם אנחנו אנשים ביקורתיים, במובן החיובי של המילה, או שאנחנו חפים ראשנו למול המולך ואומרים, אוקיי, בסדר. ומה אנחנו יותר כרגע? עסוקים בהישרדות. כן, עסוקים מאוד בהישרדות ודי קונפורמיסטים. אני שואל בסתם שאלה שמעניין, באמת, אני לא משתחרר. אני בסוף... אני בעד צרכנות נכונה, אני בעד צרכנות נכונה, אבל... הוא רוצה שאתה תגיע לקניון מאיר, אני שואל, האם כל קנייה צריכה להיות מושכלת, האם אנחנו לא מאמינים? מאיר, אני עכשיו מתכנן... קצת כלילות, קצת אסקפיזם. אני אומר, כן. אני מתכנן עכשיו מסלול מצטיינים בחוג שלי, מסלול לפעילים חברתיים. אני עדיין מחפש איזה מיליונרית שתסכים לתת על זה קצת כסף, כי הכוונה היא להביא אנשים מחוץ... או מיליונר. כן, או מיליונר. אם תלמד אותה בשלוחה באילת, אני מוכן... לא, אז זה מה שרציתי להגיד לך. הכוונה היא להביא אנשים לא מבסיס המיידי של המכללה. אנחנו נזמין אותך לרעיון. בסוף תלמד את זה, כי אני רואה שזה כל פעם מעניין אותך. לי ברור לגמרי שצריכה להיות צריכה נכונה וחכמה, אבל אני שואל, האם תמיד הצריכה צריכה להיות מושכלת. האם אנחנו לא קצת... מאבדים את הפן. בדיוק, מאבדים קצת עוד איזושהי אנרגיה. מותר לנו גם ליהנות. שהיא חלק ממשהו. אני שואל, האם אנחנו כל הזמן צריכים... אסור לצרוך טרש? אני אגיד לך אבל משהו. מותר לנו ליהנות. רק שיהיה טרש טוב. העניין הוא שכשהוא מדבר על זה, הוא שואל מהי הנאה, האם הנאה היא טרש או משהו אמיתי. זה בדיוק העניין של הסוציאליזציה. מי קבע מהו משהו אמיתי? בדיוק, נכון. אז זו שאלה פילוסופית מאוד גדולה. אני מאוד לא מנסה להיות לא דוגמטי ולא מחנך. הסוציאליזציה. אבל כששואלים אותי את השאלות. אבל מה שאמרת היום זה דוגמטי. לפחות פה בדיון הזה. יכול להיות. ואני רוצה לתת לנו. ואם כמה אנשים יקנו פחות בגלל, אני אפילו אשמח. אני גם אומרת יותר מזה, אני אומרת מותר לנו ואנחנו צריכים לחיות במקום שבו אנחנו גם נהנים, ויש לנו את היכולת לעשות פן, אנחנו אנשים עובדים, יש לנו משכורת, מגיע לנו לחיות חיים סבירים, זה חוזר לאותה נקודה, חיים סבירים. אבל תראה, הנמרוד, אתה מסתכל, אתה אומר לך קטרזיס מאיר. רוב האנשים מרגישים ככה. אי אפשר גם להתעלם מזה. אני קצת מאסתי בקניות בשנים האחרונות. אבל זה אחרי שנים של קניות היטב, שפרנסתי. כן, אבל זה בדיוק הכלים שהסוציולוגיה נותנת למדען החברתי להסתכל על חברה, ואז אתה יכול לשאול את עצמך, מדוע אנשים חושבים, איפה נולד הרעיון הזה שללכת לקניות זה קטרזיס? ברור לך שזה סוג של הבניה, שהובילו אותך למקום הזה. הרי לא נולדת... באמת שלא ברור לי כלום בעניין, אבל... אוקיי, לא נולדת עם תאוות קניות. אמרו לך... אתה לא עושה, נכון הרבה? אני יכול להגיד לך... כשאתה תסלחו לה, אתה לא מבלה בקניות. אני רוצה להגיד לך משהו. זה עושה קטרזיס לאנשים. אני רוצה להגיד לך... לא, אבל אני רוצה... הוא אומר שהקטרזיס מגיע מזה שהובילו אותך לשם. לקבל מתנה. לא נולד ילד שרוצה לקנות, אתה נולד ילד שחוקר. היום הכנסתי את נושא של אורח חיים בריא לאישו. ואמרתי דוגמה אישית, קודם כל, שאלתי מעלי 14 קילו, והיום... עכשיו אני מבין למה לא זיהיתי אותך. והיום, תקשיב, היום הדבר שאני הכי נהנה להיכנס לחנויות ספורט. אתה יודע מה זה עושה לי? עברת שינוי, כן. אבל למה שלא תבוא לראש שישמע אותו? אושר עצוב, אושר עצוב לקנות חולצת ספורט איכותית. באמת, אושר עצוב. אני לא בוחן את זה עכשיו בבחינות שלך. אבל אתה יודע שזה חוק ההנאה המתכלה. אני לא יודע מה זה. אתה רואה? אני לא פרופסור. אני יודע מה אני... חוק ההנאה המתכלה זה מונח באקדמיה. מה זה ההנאה המתכלה? ככל שאתה יותר קונה, אז זה כמו פיקס. זה כמו פיקס. ככל שאתה יותר רגיל לסם... אז אתה אומר זה התמכרות. בוודאי, בוודאי. זה לחלוטין נכון. בוא, התרגיל הכי פשוט. חזור הביתה, תחזרי הביתה, תפתחי את הארון, ותגידי לעצמך, מתוך מה שיש פה. כמה אני לובשת, עזוב. אני כמות הבגדים שאני לא לובשת, סתם. זה בדיוק העניין. ולכן מה שטלי אמרה,
השאלות שנשאלו פה, אני חושב שהן שאלות סופר רציניות. נכון. הסיפור הזה של יד שנייה, של שימוש במוצרים מחדש, זה הכיוון שאנחנו נהיה חייבים ללכת אליו. אתה יודע מה, אבל אתה הלכת רק לקניות. עכשיו יש לך קורס אנתרופולוגיה של אוכל, אתה עכשיו, הנה, אני ומאיר against you. מה קורה כשזה מסעדות? מסעדות זה גם תרבות, זאת הנאה. בדרך כלל יש 100 נגדי. לא, בסדר, תרבות, אכילה, אנשים נהנים. אתה לא יכול להגיד שללכת למסעדה טובה, זה לא חלק מהתרבות שלנו. יופי, למה זה כל כך יקר בישראל? למה זה כל כך יקר בישראל? למה לשתות יין זה כל כך יקר בישראל? למה? למה? בגלל שאנחנו אנשים סבילים. למה אנחנו מוכנים לקבל את זה? למה אנחנו טסים למדינות שתמיד היו נחשבות לנו כל כך יקרות, ושם הכל יכול להיות כמעט חצי? נכון. באלכוהול בוודאי. אנחנו שואלים למה. זאת השאלה שלי כתושב. את פשוט צריכה לשאול את עצמך, לבדוק את תקציב המדינה ולראות איפה מדינת ישראל שמה את הכסף שלה.